שלום, קוראים לי אור דיין ואני סוכן נדל"ן ברימקס אורצ'רד. המטרה הבולטת ביותר של בעלי נכסים שנמצאים בתהליך מכירה של הבית שלהם זה מחיר מקסימלי. כדי להגשים את המטרה הזו צריכים להתקיים מספר דברים: שיווק אגרסיבי בבת אחת ובמדיות רבות, טיפול נכון בקונים ותהליך התמחרות תחרותי. אלו בדיוק הדברים שאני הכי טוב בהם. אני מתחייב לתוכנית שיווקית סופר אגרסיבית שכוללת בין השאר מספר אתרי אינטרנט, מדיות חברתיות, גלויות, שיתופי פעולה מקצועיים ועוד המון דברים, במטרה להביא לנכס שלכם כמה שיותר קונים רציניים בפרק זמן נתון. הטיפול שלי בקונים כולל סינון קפדני, ביצוע סיור מחירתי בנכס, גיוס הצעת מחיר וקידום הקונים לעסקה. זאת הודות ליתרון העצום שיש לי כאיש מקצוע וכצד שלישי בעסקה שיכול להוות מנוף לקידום התהליך. גולת הכותרת: אני יודע ויכול לייצר תחרות של הצעות מחיר על הנכס במטרה למקסם את תנאי השיווק ולהשיג עבורכם את המחיר הגבוה ביותר. הצורך והמטרה שלכם זאת בדיוק המומחיות שלי. איך להשאיר אתכם בסוף התהליך עם הכי הרבה כסף בכיס. אז קדימה, בואו נמכור את הבית.